חברים יקרים, אני עושה פה משחק של המועדון. אני עם ביירון. הלאה. אוקיי. let's go. לא. הם לא רוצים אותנו. הם לא מנצחים אותנו. אסור בשום פנים. טוב. תפיל על פרנק. קודם שם. בום! פאק. זה בסמדית ביירון בכלל. אנחנו סתם מפסידים. לא! אנחנו סתם מפסידים. מאמין. תקלו, אנחנו על 18. הם כזה מתפנקים. ואדגר בכלל לא תקלו. מה? למה הם איתנו בצליקה בכלל? סוף קצת עוד מישהו. עומד להרוג אותנו. בטח אני נקים כלום שתן לי קצת אנרגיה. בואו נמזה, למה זה נותן לי פשוט? מה? זה אם הוא לא עושים צ'ק. צ'ט, אני צריך לראות לך, אני איזה בועד, עושים לי אין שמת כבר איתי. בוא ננצח. למה תמיד יוצא לי תפסים יעלמים? אולי שזה יעלמים, לא הבנתי מה זה. קח את שלי. למה אני הולך כלום? חבוד. לפי חמש חמקות הזאת שלך ראיתם את זה? מה להיות כזה? צ'ט מדהים מפתיע אם יוצא פה אגדי אני טס לברזיל צ'ט בבקשה ללחוץ פעמיים או פעם אחת? פעמיים? מזק! למה אתה קורא אותי? קדימה, החוצה! נתן לך תעזוב יותר לשחור. למה אין כרטיסים צ'ט? עוד יש אפס כרטיסים. מה אני מספיק כרטיסים? נו. יאללה בוא נעשה. אנחנו מנצחים. זהו, שגם אתה הולך לבוא איתי. זה הכי מעצבן שכל עם הכי הרבה כוח הורג אותנו.